אם ישאלו אותך מה זה בית, אז מה תגיד? אם ישאלו אותי מה זה בית, אני אגיד שבית זה בסך הכל קופסה שגרים בה, קופסה ולא יותר. אבל על הקופסה הזאת אני אף פעם לא אסכים לוותר, לא אסכים לוותר. בית זה בסך הכל קופסה שגרים בה, קופסה ולא יותר. אבל על הקופסה הזאת אני אף פעם לא אסכים לוותר, לא אסכים לוותר.